שלוש ברשת, חזרנו, ונתחיל גם את החלק הזה עם ענייני הקורונה, כי היום נכנס לתוקף השלב השני בהקלות, נפתחו לכלל הציבור הקניונים, מרכזי הקניות, גם בתי הכנסת, המחוסנים והמחלימים יכולים גם לשוב לחדרי הכושר, לאירועי התרבות והמלונות. אז הבוקר, אחרי שבועות ארוכים, חזרו ללמוד גם כיתות ה', ו', י', א' וי"ב. זה קורה ביישובים ירוקים, צהובים וכתומים. הם מצטרפים לתלמידי הגנים והכיתות הנמוכות, ולמרות זאת יש גם תלמידים שנותרו מאחור, תלמידי כיתות ט' עד י'. פתיחת הקניונים מצד אחד, כשמהצד השני תלמידים רבים כל כך נשארים בבית, מעלה הרבה ביקורת. מצייצת הכתבת המדינית של מעריב, אנה רייבה ברסקי, בעוד שאפשר יהיה לבקר בקניון ובחדר הכושר אלפי תלמידים, זה קצת יותר, ימשיכו לשבת בבית בבדידות. גם אלה שגרים באזורים שעל פי הרמזור היומי כבר עונים לקריטריונים, זה משום שקבינט הקורונה הוא הגוף שמאשר את רשימות מוסדות האלימות שיכלו להיפתח. אז עמכם הסליחה, תחכו עד שהשרים יתכנסו בפעם הבאה. מנגד, רוצים לשמוע קצת דעה אחרת, מגיש ערוץ 20, ינון מגל, משמיע עמדה קצת שונה לגבי התלמידים שנשארים בבית. ככה הוא כותב, אמרתי לגדולים שלי, כיתה ט' וכיתה ז', שיש טרנד בטוויטר להחזיר אותם דחוף ללימודים ושזו הפקרות ושהם קמלים בבית, הם אמרו לי, לא תודה. כמו הרבה מהציוצים של ינון, הרבה תומכים לצד הרבה מתנגדים לדבריו, היו גם מי שמצאו את דרך הפשרה, משה חגי משיב ממש באותו ציוץ, אנחנו יכולים לראות, גם עליי השיעור האהוב ביותר היה שיעור חופשי, אבל חייבים להקנות להם סדר יום, הרגלי למידה, כישורים חברתיים, מעבר למחשב ולסלולר, וגם ללמד אותם ללמוד. בכל אופן, היעד של קבינט הקורונה כרגע הוא שתלמידי כיתות ז' עד י' יחזרו לכיתות ב-9 במרס, בכפוף לירידה בתחלואה. זה אומר לפחות שבועיים וחצי נוספים בבתים, אז רבים מהם יוצאים למחות. הנהגת ההורים הארצית פרסמה אם יש קריאה למחאה לקיים לימודים בקניונים. ביום שלישי הקרוב ילדי ז' עד י' יגיעו בשעה 11 לקניונים ולמרכזים המסחריים ביישובם, עם קרטונים שחורים על הראש או מחברות עם הכיתוב אני זומבי, כמובן שכל רעיון מקומי נוסף מבורך כמו שיעורי אזרחות בקניון. אז בסופו של דבר הוחלט להקדים את המחאה וכבר היום באו תלמידים להפגין בקניונים, ואיתנו נמצא עכשיו על קו הטלפון מרום שיף, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית. שלום מרום. שלום, צהריים טובים. אז בכמה מוקדים יצאו תלמידים כבר להפגין היום? היום היו באיזה, אם אני לא טועה, 3-4 מוקדים, שיכולים ששם כבר המחאה הייתה מוכנה, ובכל זאת צריכים להכין אותה, וביום שלישי אנחנו נהיה בהרבה מאוד מוקדים בכל רחבי הארץ, שבהם הנה, אם יוכלו לשים לנו, לפה. יש לנו גם ויזואליה ממחאה היום בתל אביב, כן, הנה עכשיו, כן? בקניון תל וי, נכון. שזה היה שמה, וגם בקניון הראל ושל מבשר ובמודיעין גם היה, אבל אני חושב שבאמת המחאה ביום שלישי תהיה הרבה יותר רחבה, כי אף אחד לא מצליח להבין למה תלמידי כיתות זין עד י' יישארו בבית, ועוד הקניון עצמו נפתח, שהבית ספר שלהם נמצא מספר מטרים מאותו קניון, אין לזה טיפת היגיון, אף אחד לא מצליח להבין את זה, הנזקים הנפשיים והרגשיים של אותם ילדים הם עצומים, עוד פעם זה לא פדגוגיה, פדגוגיה עם כל הכבוד זה באמת יותר משני, אבל ככה אי אפשר פשוט להמשיך, זה החלטות שבטח מערות את האמון של ציבור ההורים בהחלטות הממשלה, שזה בפני עצמו דבר שהוא לא טוב שקורה. אז אתה יודע מה, אני כבר אחזור איתך לזה, אבל קודם כל לגבי התמונות שאנחנו רואים מהקניון, התלמידים ממש קיימו שיעורים או שזה רק היה מיצג מחאה? קיימו סוג של שיעורים, זה לא תמיד היה להם את כל המורה לכל השיעורים, תלוי גם באיזשהו מקום, ויהיו מקומות שזה סתם יהיה לעשות מחאה עם סוג של שיעור אחד, חלקם ארוכים, חלקם יותר ארוכים, ואת כל יישוב איכשהו מתארגן על הדבר הזה, אבל בהחלט זה להבין שזה ככה פשוט לא יכול להימשך. וצריכים לתת לילדים האלה פתרונות, ושאף אחד לא יגיד לי שזה טוב שהילדים האלה נשארים בבית, כי בסוף כל הילדים, כולם, נמאס להם להיות בבית, רוצים לחזור באמת לבית okay. הספר. זה שנמאס להם זה ברור, כמובן שאתה יודע, רוצים גם את האינטראקציות. אבל בצורה אחראית, לא אמרנו בעירובייה ובלאגן, ואם נדבר גם על המתווה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, ואם נסתכל עליו טוב טוב, אז זה לא שהמתווה הזה מונע ערבובים בין מקומות אדומים לירוקים, אתה יכול לראות את הערבובים האלה בתוך בתי הספר, בשכבות כאלה ואחרות, אבל
במקום להחזיר את זין עד יוד, זה לא יחזירו אותם. אבל בכל זאת, אנחנו מדברים נגיד על ארבע שכבות גיל, כיתות זין עד יוד, אתה יכול אולי כן בכל זאת לנסות להבין את השיקול של הממשלה להשאיר אותם בבית, זה בסך הכל אמור להיות עוד כשבועיים וחצי. אני רוצה להגיד לך שניסיתי מאוד, באמת ניסיתי לנסות להבין, אף פעם לא הצלחתי להבין. אני לא מצליח להבין את ההסבר למה ילד בכיתה ח' צריך להישאר בבית, וילד בכיתה ג' או ב' לא צריך ללכת לבית הספר. אם נסתכל על נתוני התחלואה, אתה יודע מה, אם אני אנסה אולי להבין, כן, לא שאני מסנגר על החלטות, בכיתות זין עד יוד, אולי ביוד כן יש בגרויות, אבל זין וטט אין בגרויות, וילדים בגילאים האלה לא צריכים השגחה הורית, ההורים כן יכולים לחזור לעבודה. אז אולי זה המינימום שאפשר לעשות כדי לנסות להצעיד בחזרת המשק לפעולה? השאלה אם בית ספר זה בייביסיטר. בואו שנכנסים לשאלה העקרונית. כן. אם בית ספר הוא בייביסיטר, אז בואו נפתח את גנים הדלת ולא צריך את כל השאר. אם בית ספר הוא לא בייביסיטר, הוא מקום שבא קודם כל לחנך, להעביר ערכים, לפתור כרגע את כל המצוקות שיש לילדים שנמצאים בבתים, שבואו לא נשכח שההורים שלהם לא תמיד במצב הרבה יותר טוב, כי הם גם בעצמם סופגים מהפתלה או בחלט, או לא במצב הכי פשוט. אם זה לא מובן הדבר הזה, אז ברור שאתה צודק שללכת לגן הדלת, אין סיבה ללכת מעבר לזה, אבל כל מי שמבין שחינוך ומתן מענים רגשיים ונפשיים לילדים זה הדבר החשוב ביותר בתקופה הזאת, כדי שבאמת לא יהיה להם נזקים לאורך שנים, אז ברור שזה לא נכון. ואז אין סיבה שתלמידי זין עד יוד לא יגיעו לבית הספר, יפגשו את המורה שלהם, יסתכל בעיניים. אז אני רק רוצה לשאול אותך במשפט אחד, הצעד הבא שלכם הוא להשבית את מערכת החינוך, זה מה שאתם מתכננים? כרגע אנחנו שם, אני מקווה, אנחנו מגישים גם בגץ על תלמידי כיתות זין עד יוד, שזה קורה בימים האלה. יצא כבר מכתב למשרד החינוך, בשלב הבא זה להגיש בגץ, ונשקול את צעדנו הלאה. אני לא רוצה לצאת סתם בהצהרות, עוד לפני שהחלטנו לעשות אותם. מרום שיף. אבל דבר ראשון, יום שלישי, נהיה בקניונים. מרום שיף, יושב ראש הנהגת ההורים הארצית, בהצלחה במאבק לטובת תלמידי תודה ישראל. תודה רבה. צהריים טובים, להתראות. טוב, אז נעבור לעניין הבא. מיד נעסוק באסון האקולוגי שפוקד את חופי ישראל, אבל קודם למערכת הפוליטית, 30 ימים לבחירות, יושב ראש עצמה היהודית איתמר בן גביר הפיץ את סרטון בחירות שנוי במחלוקת, תחת הכותרת ממשלת החלומות של יאיר לפיד, סרטון שבו תמונותיהם של היטלר וסמיר קונטר, לצד הזכור שמותיהם של חברי הכנסת מעבודה, מרץ, תקווה חדשה, ימינה והרשימה המשותפת. בואו נראה. כן, הזמן קצר לאחר פרסום הסרטון הזה, צייץ חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', מי שעומד בראש רשימת הציונות הדתית, עוצמה יהודית, כי הוא מתנער מהסרטון, ככה הוא כותב, הסרטון שהופץ הערב בלא ידיעתנו חמור מאוד, בתור דור שלישי לניצולים, השואה היא מחוץ לתחום נקודה. יש לנו ויכוח נוקב עם בנט שמסרב להתחייב לממשלת ימין, וחותר להקמת ממשלה עם לפיד ומיכאלי, אבל את הוויכוח הזה צריך לנהל בגבולות גזרה ברורים, שימוש בהיטלר וההשוואה הוא מחוץ לגבול השיח, נקודה. אז סמוטריץ' כותב נגד התוכן שהופץ, שותפו לשעבר נפתלי בנט, יושב ראש ימינה, זה לא כל כך מרגיע. ככה הוא כותב בחשבון הפייסבוק שלו, בצלאל, הגיע הזמן להגיד די, ראיתי שהעליתם במוצאי השבת סרטון מכפיש שבו הכנסתם אותי כחבר בממשלה של תומכי מחבלים. הצגתם אותי בממשלה שבה יבטלו את יום העצמאות ויעשו יום הנכבה, יאשרו את יום ההוקרה לחמאס, והגדלתם לשים תמונה של היטלר. יש גבול, שתקתי עד עכשיו על כל המתקפות כי לא רציתי לריב איתך, אבל הערב עברתם גבול. אז בנט כועס על הסרטון, או לפחות זה מה שהוא כותב, ושיית הטוויטר הלל גרשוני חושב שאולי הסרטון הזה דווקא יעזור לימינה. למה הסרטון של בן גביר הוא פיגוע, שואל גרשוני? כי אולי הוא מחמם את הלב של הבייס הבן גבירי, אבל בפועל מזכיר למתלבטים שיש ברשימה של סמוטריץ' גם גוף סורר שאי אפשר לשלוט בו.
אם בנט לא שילם עליו לבן גביר, בן גביר יצא פרייר. הוא מצטרף אלינו עכשיו, יושב ראש עצמה יהודית, איתמר בן גביר על קו הטלפון. צהריים טובים, איתמר. שלום, שלום, צהריים טובים. ממש הלל גרשוני, הוא האיש, הוא האיש המתלבט האופייני בין המפלגות, בטח. אוקיי, אבל תגיד, הוא צודק שהוא אומר שאי אפשר לשלוט בך? נו, מה הבדיחה הזאת? מה זה לשלוט בי? מה, אני איזה כלבלב שרודים בו? אני מייצג ציבור, אני מייצג ציבור. ועם כל הכבוד, הסרטון הזה ש... איתמר, כן, שוב, לא שמענו אותך? פישים. אבל הסרטון הזה מראה את המציאות נכוחה, וצריך לומר את האמת, נפתלי בנט, מתן כהנא, שאני שומע אותו בשידורים, ועוד ועוד אנשי ימינה, לא מכחישים את זה שהם הולכים, רוצים לפחות, לשבת בממשלה עם יאיר לפיד. עכשיו, איזה בדיוק ממשלה יקים יאיר לפיד? עם איתמר בן גביר, עם בצלאל סמוטריץ'? הממשלת החלומות של יאיר לפיד מבוססת על אותה מספר 7. כן, כן. זאת שאומרת שיום הזיכרון לחללי השואה ואת שתי דקות הספירה זה אחד הרגעים המסמכים שלה בחיים. זאת שאומרת חוקרת על חיי המין של ניצולות השואה. זאת שאומרת שהיטלר היה מפהק כשהוא רואה את מדינת ישראל. אני יכול להזכיר גם עוד אנשים בשמאל. אוקיי, אבל איתמר, אני לא חושב אבל שהתווכחו איתך ספציפית בעניין של הסרטון הזה על הדברים שאמרה אבתיסאם מראענה. לצורך העניין דיברו איתך על השימוש בסטיקרים, בתמונות של היטלר, של סמיר קונטר. עכשיו, אמרת הבוקר גם שיכול להיות שאולי אפשר היה לא להשתמש בתמונה של היטלר. נכון, נכון, אני אומר את זה היום בחוכמת בדיעבד, נכון מאוד. אני חייב להודות שהיו לי התלבטות לגבי העניין הזה של השימוש בכל מיני מוטיבים כאלה ואחרים. בחוכמת אבל אז גם, לא היו, אז גם לא היו מדברים על הסרטון שלך. שאלה אם זה מה שרצית... אבל אנחנו לא במקום שמחפשים שידברו עלינו, אנחנו מספיק מדברים עלינו. כמו שראית, אנחנו כבר בכל הספורט האחרונים בסערת, ממש בלב הסערה של אנשי השמאל. אגב, הם מפחדים. והם לא מפחדים באמת מ... איזושהי דילמה מוסרית מזויפת, הרי אין להם בעיה עיתון הארץ, אין שבוע כמעט שהוא לא משווה את השלטון הישראלי לנאצים. יאיר גולן מזהה תהליכים ואומר שהחברה שלנו התבאמה וכן הלאה. הם מפחדים כי הם יודעים שהחיבור ביני לבין בצלאל סמוטריץ' מוביל לכך שתהיה ממשלת ימין, שלא תהיה ממשלת שמאל, אלא חברים בימינה, שגם הם לצערי השתתפו בחבילת השמצות הללו ומה שנקרא הצטרפו לחברים בשמאל, אני שואל אותם שאלה אחת פשוטה שמשום מה בשום רעיון כן. אותה, אם אתם הולכים לשבת בממשלה עם יאיר לפיד, האם אתם הולכים לשבת בממשלה עם אבתיסאם מראענה? אני אגב שמעתי את מתן כהנא שאמר ברגע של גילוי כן, כן, נשב עם כולם, נשב עם ארץ, נשב עם יאיר לפיד, נשב עם מפלגת העבודה. לנו יש בעיה עם זה, ואנחנו לכן אומרים שמי שמצביע לציונות הדתית מקבל 100% ימין. מי שמצביע למפלגות אחרות, לא יודע מה הוא יכול לקבל בסוף. טוב, איתמר, ממש במשפט אחד, נשמע גם מהדברים שלך שיש קרע בציונות הדתית עכשיו. לא, אין קרע, אני מבין שיש מגמה כזאת של כל מיני כאלה ואחרים שמנסים ליצור איזה חייץ ביני לבין בצלאל סמוטריץ'. תראו, אנחנו בלוק טכני, אנחנו לא אותו דבר, וזה נכון, וצריך לומר את האמת, יש בינינו סגנונות שונים והבדלים שונים, אבל נדמה לי שיש דבר אחד, הרבה דברים משותפים, אבל דבר אחד יותר מהכל. וזה הערכים, זה הערכים היהודים, זה הערכים של ארץ ישראל, עם ישראל, תורת ישראל, זה העובדה שאנחנו רוצים לעשות שינוי במערכת המשפט, להגן על חיילי צה"ל, להפסיק את הפרוטקשן בדרום, לעשות הרבה דברים טובים למדינת ישראל, ולצערי, אני לא שומע, אני באמת, כל אלה שמתכננים להקים ממשלה, כמו לפיד ודומיו, זה בדיוק ההפך. לכן השמאל בפאניקה, והשמאל משמיץ ומגדף. שאלו אותי היום, למה אתה לא מסיר את הסרטון? זהו, טוב, איתמר, נראה לי שתהיה לנו עוד הזדמנויות רבות לדבר לקראת הבחירות הקרובות. אני רוצה להודות לך. שיהיה לך צהריים טובים. איתמר בן גביר, יושב ראש עצמה יהודית. תודה.
טוב, אז אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, תישארו איתנו, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו. יותר מ-170 קילומטרים של רצועת חוף, מראש הנקרה ועד זיקים, זוהמה בעשרות טונות של נפט וזפת, במה שמסתמן כאחד מהאסונות הטבע החמורים ביותר שנראו בישראל מזה עשרות שנים. החקירה של מקור הזיהום נמשכת, ככל הנראה מדובר בזיהום שדלף מספינה בערך 50 קילומטרים מחופי ישראל. ראש הממשלה נתניהו סייר היום בחופי אשדוד, ולצד התייחסות למבצע ניקוי החופים, הוא העלה גם הצעה לשינוי בתחבורה הימית שעשו עם אכן ימומש למנוע את האסון הבא. אמרתי עכשיו עם שר האנרגיה המצרי שבא אלינו והצענו שכל האוניות יופעלו על גז טבעי במקום הדלק שמזהם כפי שקורה כאן. ואני חושב שאם יהיה איגוד של כמה מדינות, אנחנו יכולים להביא את זה תוך כמה שנים, שינוי עצום. כן, וזאתי התמונה, תכף נראה אותה על המסך, תמונה שפרסם אתמול המשרד להגנת הסביבה על התפשטות כתם השמן. אפשר לראות את מסלול ההתפשטות מאזור האונייה לעבר חופי ישראל. כן, ובמהלך סוף השבוע הגיעו אלפים לחופים לסייע במאמצי הניקיון. טל גלבוע, היועצת של ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, צייצה, חייבים מתנדבים לחוף בחיפה, כמויות מטורפות של זפת, אנא הגיעו בהמוניכם. לא יכולים להגיע, שתפו. אנחנו לפני הגל השני של כתם הזפת. כאמור, לא רק בחיפה, מצפון והדרום זוהמו החופים יותר מ-170 קילומטרים, וזה מתוך 196 קילומטרים בלבד שיש לנו. מצייץ התסריטאי, רם גלבוע, תלמידי כיתות ז' עד י', חסרי מסגרות, בהמשך לשיחה שהייתה לנו קודם, יש זפת בחופים, אם רק היה אפשר להפגיש ביניהם איכשהו, לו רק היה שר חינוך, הוא מצייץ את זה, גלבוע, בתגובה לפרסום, לפיו אלפי חיילים יסייעו השבוע בניקיון החופים. גם זה רעיון. ועכשיו מצטרפת אלינו מאיה יעקובס, מנכ"לית עמותת צלול. שלום מאיה. שלום, היי. היי. אז זה באמת אחד האסונות האקולוגיים הגדולים ביותר שפגעו בישראל? זה אירוע ממש טרגי. אתה רואה מראות שלא ראינו אי פעם, של צבי ים מתים, של ציפורים, של ליטאות, של טבלאות גידוד, זה כל המסלעות, החופים הכי יפים שאנחנו מכירים בחוף הבונים, בנחשולים, בראש הנקרה, זה הטבלאות גידוד, הבריכות שיש במסלעות, שם יש רכיחות ועצות ודגיגים, מגיעים לזה ציפורים, זה ממש הבסיס של שרשרת המזון של כל הטבע. זה טרגי וזה דרמטי, זה אירוע שיקח הרבה זמן לנקות ולטפל. שמעתי היום באחת מהתוכניות שאומרים שייקח שבועות לנקות את מרבית החופים. נשמע מה שאת אומרת שאולי זה יהיה קצת יותר זמן? שבועות עד חודשים. דרך אגב, דיברת על ילדים, אסור לילדים להגיע לשם, לא מנסים להגיע לילדים צעירים, גם בגלל עדי הנפט שעולים, וגם בגלל שזה מראות קשים ועצובים, ולא כל הילדים, בטח לא במקומות המאוד מזוהמים, במקומות אחרים אני חושבת שאולי זה בסדר, אבל לא בבת אחת, וגם כל הניקיונות נעשים בצורה מאוד מאורגנת, צריך לעשות את זה בתיאום עם הרשויות, לעבור איזשהו תדריך. והלוויתן, דרך אגב, אנחנו מאוד מודים לו על זה שהוא נפלט לים במותו עם הסערה, ועזר לנו לייצר תשומת לב. האירוע, הטרגדיה קרתה כבר בשבוע שעבר, ולתקשורת לקח 5 ימים עד שקלטו מה קורה בחופים. הלוויתן האמת נפטר תקופה לפני, הוא נפלט לחוף כבר במצב של ריקבון מתקדם, אבל בזכותו התקשורת התחילה להתייחס למה שקורה בחופים, ובבת אחת קיבלנו באמת פניות רבות. ארגוני הסביבה והרשויות המקומיות הם אלה שניהלו את רוב האירוע הזה, אלפי מתנדבים כמו שאתה אמרת. יש לנו הרבה ביקורת על איך שדברים מנוהלים, ובעיקר צריך לשים לב שמדינת ישראל מתכננת להרחיב בצורה דרמטית את כמות הנפט שמגיעה לחופים עם פרויקט קצא, גם באילת וגם באשקלון, שאמורים להגיע מאות מכליות ענק. מה שזרם לאורך החופים, זיהם את החופים בים התיכון, יזרום באילת לצורך העניין. אפשר להגיד שלום לאלמוגים באילת, בעקבה ובסיני. זה כמויות מטורפות שאין להם תקנה. כמה זמן אנחנו יודעים כבר על הזיהום שהתרחש בחופי ישראל? הרי השמן התחיל להיפשט כבר לפני שבוע, אז למה לקח כל כך הרבה זמן להתחיל לטפל בו?
זאת עוד אחת מהבעיות. אין לנו מוכנות לחירום פה, לא מנהלים את כל מה שקשור בהגנה על הים בצורה טובה. משרד האנרגיה ומשרד האוצר די מצמצמים את היכולות של משרד להגנת הסביבה, חסרים להם תקנים לכוח אדם, לצוותי חירום, לציוד חירום, לתחנות חירום, בצפון ודרום המדינה. מה שהיה צריך להיות פה זה איזשהו מנגנון, שהוא אפילו לא כזה מורכב לייצור, שיהיה לך זיהוי לוויין, ברגע שרואים בלוויין שיש כתם נפט גדול, הוא צריך להיות בקשר עם המרכז לחיזוי המטאורולוגי כדי לראות מה הזרמים, אפשר לחשב בקלות די גדולה, האם זה יפגע בחופים שלנו ובאיזו מהירות. שהטכנולוגיה הזאת קיימת, אבל פשוט זה עולה כסף. לא קיימת אצלנו, כן. המדינה לא חושבת שראוי לשמור על הים. אנחנו בצלול כבר שנים מטריעים על זה שיש קידוחי גז ונפט בים, ולא מנהלים אותם בצורה מספקת מבחינת הבטיחות והחומרה, אין פיקוח ואכיפה כמו שצריך. לא דורשים מהם ביטוח גבוה, לא דורשים מהם להפקיד ערבויות גבוהות שיגרמו להם לעבוד בצורה מחמירה יותר כדי שיקפידו יותר. הכל מנוהל בצורה צמוך, בצורה חפיפניקית. הכתובת הייתה על הקיר עוד לפני כן גם לאסון זיהום מנפט או מקונדנסט, שזה בעצם דלק שמופק יחד עם קידוחי הגז. וכמובן, הנושא הזה של הסיכון של האוניות הוא משהו, בשנת 2008 כבר, הממשלה החליטה, הייתה החלטת ממשלה ב-2008, שצריך להעביר חוק שקוראים לו התלמת, התוכנית הלאומית למוכנות ותגובה בים. ב-2013 כתב על זה מבקר המדינה דוח מאוד חריף, על זה כן. שאין מוכנות לחירום, הוא עמד את הנזקים בלפחות 200 מיליון שקל למשק, ועדיין, עד היום, אין מוכנות לחירום בים. אולי הטרגדיה שקרתה לנו עכשיו, תהיה מה שסוף סוף יגרום לממשלה להבין כמה שהים חשוב, ואנחנו עוד יצאנו הפעם בזול. כן, אנחנו בהחלט מקווים שהאסון הימי שיתרחש פה, לפחות יביא תועלת בהמשך. רק להגיד שאסון נפט וקונדנסט גם עלולים לסגור את ההתפלה, ו-75% מהמים שלנו מתפלים, והיא עלולה לעצור את הסחר הימי, כי אסור לאוניות מסע לעבור במים מזוהמים, ולכן העלויות של זה למשק יהיו קטסטרופליות, ואת כל זה צריך לקחת בחשבון כשמסתכלים על הגנת הים. זה לא רק לשמור על הטבע ועל החופים, זה לא nice to have, זה החיים עצמם. מאיה יעקובס, מנכ"לית עמותת צלול, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. טוב, אז אנחנו ממש לקראת סיום עכשיו, והנה עוד סרטון קמפיין שעורר תגובות רבות ברשת, במיוחד אצל שר הפנים אריה דרעי, כך הגיב יושב ראש ש"ס לסרטון החדש של המפלגה שלו. הכהן הגדול, אדום מעודד לא ליפול, וזוהה בכל כול. שס! מחזיקי התורה, מזהירים התורה, כן, אנחנו נתרגש יחד עם השר דרעי. עד כאן, שלוש ברשת, מיד אחרינו, 3:20 לייב, עם הלל ביטון רוזן, שיענה על כל השאלות שלכם, תתקילו אותו. אנחנו נחזור לכאן מחר 3:00, המשך צפייה, מענה.